פאג אמר שהוא הולך פוקס נגד רוב. נגד מושי, כאילו. תן לי שנייה. אוקיי, חברים, אנחנו מתחילים. אוקיי, אתה תיתן את הניתוח ואני אתן איזה הערות ברקע. יש לנו כאן פאג אסף נגד מושה 45, בחיים לא תנחשו את שמו, מושה. עכשיו, פעם אחרונה שהשניים האלה אני... רגע, זה באטל טסט, אבל בכל מקרה, פעם אחרונה שהשניים האלה נפגשו בברקט היה 6-0 לפאג, שתבין. אז אני באמת מעניין אותי לראות איך זה ילך הפעם. אני יודע שפאג מאוד יתאמן הרבה מאוד על הוולף שלו עכשיו, אבל בוא נראה איך גם הפוקס יעשה בכל מקרה. לא, הוא אמר לי שמול משה הוא ילך פוקס. כי זה... כן, זה המעצב שהוא מכיר. זה הולך לו הכי טוב. ומעניין איזה קומבוים מטורפים נראה פה, אני חייב להגיד. יאר! אה? בוא נראה, אני אומר נראה אפר, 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 דודג' אפ. של רוב, לא, של פוקס. של פוקס. גם לרוב, שמע, אפטילד אפר אפר אפר. שמע, יש לנו פה שני שחקנים מדהימים, אבל דבר אחד שאני יודע על מושי, הוא מאוד מפחד מהקומבו גיים של פוקס. הוא אוהב את הארדוץ'. פאג מפחיד גם כשחקן, הוא מצליח להיכנס במושי תמיד. ברור, ברור. מושי גם באמת, מושי שחקן שמאוד אוהב את הארדוץ' ואת הרולים, כי יש לו באמת ארדוץ' ורול מצוין לרוב, ופוקס אולי הדמות הכי טובה במשחק בלהעניש את הדברים כאלה. אז באמת פאג, כמו שצריך, מעניש אותו על זה כל פעם. פאג כבר כאן עם התחלה מאוד מאוד חזקה. מה פאג עושה פה? הוא עושה נרף. הוא כל הזמן מעניש אותו אוטופשי, כאילו זה שמושה נעשה להעניש אותו אוטופשי. זה כי באמת לרוב מאוד מאוד קשה עם המהירות הזאת של פוקס והנר הזה שהוא נוחת איתו. לכל הזור נרם. כן, נראה לי. פוקס בכללי פשוט ממש ממש טוב נגד זונר. דמות מעולה בכללי. ואם לא היה לו ריקוברי כזה גרוע כאילו, הוא היה אולי טופ 1. אולי. סיכוי טוב מאוד שהוא היה טופ 1. יש לך את האוט אוף שילד הכי טוב, הקומבו גיים הכי טוב. לא, האוט אוף שילד הכי טוב אני לא יודע, יש לך גיימן וואץ'? נכון, בוא נתעלם מזה שגיימן וואץ'. אבל הוא מאוד מאוד טוב. הפרי פאניש הכי טוב. הקיל קונפירם הכי טוב. הקיל קונפירם הכי טוב ללא ספק. דמות מטורפת. כמה שאני אוהב את פוקס. אוקיי, כבר סטוק ראשון הולך לפאג. מה זה היה? בקר, בקר. אגב, אני רק רוצה לציין שהבקר של פוקס עושה ספייק, תודה. מה? לא, לא, הוא שולח בזווית כזאת ש... כאילו אף אחד לא חוזר ממנה, אתה פשוט מת. אם אין לך איזה רוב ריקוברי ענק, אתה מת. זה לא ספייק אבל, זה לא ספייק. ומושי כבר לוקח את הסטוק הראשון, לא ביותר מדי דיסאדוונטג' כאן, עדיין ללא שום ספק יכול להחזיר את זה רק 35%. דאונטילט אחד יעשה. תראה, איפה הדאונטילט? תספס את הקומבו. איפה? אוי! מה זה הדברים המטורפים האלה מפאג? בואו עליו, ומושי, מושי כבר על 80%. 95. וואו, הוא ניסה לעשות רפלקט לג'יירו, והוא ניסה עכשיו לתפוס אותו, אבל לא הצליח לו. הוא ניסה לתפוס אותו? אני חושב שהוא ניסה להעיף אותו, לא? אני חושב שהוא ניסה לעשות כזה, לתפוס את זה עם F-Til, ובגלל שהוא על סמאש סטיק יצא לסמאש אותו. אבל ראית את הקומבו המטורף שהיה פה? נר לאפ סמאש, מה זה הדבר הזה? What is this? בכללי, הופה, אפסמש הולך לקחת את הסטוק השני. מה זה המוב המטורף הזה? בכללי אני כבר אגיד, מה שקרה שם קודם עם האפסמש של פאג, לדעתי בגלל שהוא עם סמאש סטיק, הוא ניסה לעשות אפטילט על הקונטרול, ניסה לקחת את הג'יירו, ומה שקרה זה שיצא סמאש סטיק. זה התיאוריה שלי, ואתה אומר שצריך סמאש סטיק הרבה מאוד זמן. ממש מכיר את הבעיה הזאת. רגע, ובוא נראה מה פאג עושה. זה פאג ככה מנסה להניש אותו טיפה פחות הולך לו. דאונטרו? אין מצב, דאונפרו, אפטילט אפר. וואי, בחיים לא ראיתי את הדבר הזה. אבל דבר אחד, אני רואה שהצפרדע הספיקה לספר לפאג את הסוד של איך עושים די.איי על האפר של רוב. לא, זה מקרי, זה 50-50, אל תדאג. זה לא 50-50. די, נו, זה בלתי אפשרי. זה בלתי אפשרי באמת להגיב לאיזה יד פוגעת בך. אפשרי לגמרי. יש שיטה. זה עושים את זה גם עם הדאונבי של לואיג'י. אוי, לא, ביי, אופ. אוקיי, הוא די ניצל שם, נראה לי שפאג חשב שהוא לא יעשה לו קרוס-אפ בסוף. ואפסמש הולך לקחת את זה. מה זה היה הקומבו הזה אבל? דאונר, אפסמש זה טרו קומבו, פחות או יותר על רוב הדמויות. וואו, וואו. זה היה, היה שם גם נר אפסמש. לא ראיתי דבר כזה מעולם. וואו.
טוב, פאג כבר במשחק ראשון מאוד דומיננטי. פנסי, אתה לא מספיק מתלהב מהקומבו המטורפים שיש פה. עכשיו, לפי מה שאני זוכר, פעם אחרונה שהם שיחקו, היה ניסיון ממושי לקחת לוסינה נגד פוקס. ובאמת מעניין אותי מה הוא ייקח הפעם, אם הוא יישאר רוב או שהוא אשכרה ייקח משהו. יער! מושי, תחליף למיגנר. תביא את התפריט, אני רעב. יש לי שלושה משהו? יש לי שלישייה, אני חושב. אני גם רעב. אוקיי, נראה שמושי נשאר על הרוב. אנחנו הולכים לווינרס פיינלס, גיים 2. אפר, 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 74%! מה זה? מושי כבר על ההתחלה, טיפה נלחץ כאן. כבר עם הספוט טוץ' דאון סמאש, זה ההאביט של כולנו שאנחנו נלחצים. כל כך קל לפעול לזה. נר אפסמש עדיין לא לוקח את זה, אבל נראה שמושי באמת במצב לא טוב. אני חושב שאולי רוב לא תהיה כאן התשובה. אני יודע שרק התחלנו את המשחק, אבל הנה כבר הסטוק הראשון הולך. זה היה אפסמש לסגור סטוק. פאג כל כך טוב נגד מושי, הוא יודע. הוא יודע. הופה. לא. תספס את הדאון למושי. זה לא נמאס, הבדיחה הזאת. מושי ממש נלחץ. מה, זה היה קומו? נראה שמושי ממש נלחץ. הופה. לא, לא, זה... אני בשוק, פאג עשה נר בניוטשל, מה זה הדבר המטורף הזה? בכל מקרה. וואי וואי, אימאלה. פאג פשוט... תראה, הוא עשה קומו מידי שטק, ראית את זה? חס וחלילה שלא תדע להוריד ממושי. איך אפשר לעשות קומו מידי שטק, זה מפוצץ לי את המוח. אבל פאג פשוט שוחט אותו. אוי אוי, אאו. אולי מושי צריך ללכת קורין. תלך קורין. תקרא, תקרא אם אתה רוצה. שלושתיהן, אוקיי, תקרא. אוקיי, פאג פה מחפש אפסמש בתכלס, או בקר, כי זה כל מה שהוא הורג איתו. נו, זהו, אתה רוצה את זה? סבבה, תזמין. אני אחזיר לך בביט? הופה! סייד בי הולך לקחת את זה. או! דאונג סמש. או, הוא ניסה... די, די. אחרי זה אומרים לי אנשים, אתה יודע מה מעצבן אותי? שאחרי זה אנשים אומרים... כן. שאחרי זה אנשים אומרים לי, או, האפסמה של פוקס ממש רע, הוא מאוד פאנישבל. ודי, זה 90% מהסטוקים של פוקס, מול שחקן כמו משה, שהוא לא איזה משהו שאתה תופס להם גימיקים בקלות, זה אפסמה. אני כן אהיה כנה, אני חושב ש... באמת אפסמש שהוא פריים 8 out of shield, זה לא משהו שיש להרבה דמויות. הנה, אתה רואה, הנר הזה... הוא מטורף, הוא מטורף. זה נר שהוא מינוס 4 על מגן. אמנם הוא לא היה פרפקט לספייס, אבל בכל מקרה, הנה, והבקר הולך לקחת את זה. הוא הורג רק עם בקר ואפסמש, זה ממש קשה. שמע, זה עובד, אבל... כי פוקס מאוד קונסיסטנט עם השניים האלה. כאילו, תסתכל נניח על... זה בגלל זה עוד דמות כזאת טובה. תסתכל נניח על איך קוראים לזה. ג'וקר, לא על ג'וקר, סליחה, איך קוראים לו? על ה... נו. ארסן! לא, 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 רגע. על פיץ'. פיץ' מיליון אחוז מהפעמים הורגת עם בקר ופר. נכון. היא לא הורגת עם סמאשי. נר, נר יורגת הרבה עם נר. גם. הקטע היא שהורגת עם האריאלס וזה תמיד מאוד מאוד קונסיסטנט. כאילו, אפילו שזה אופציות כזה, אתה יודע, אוקיי, זה אריאלס, אני צריך להיזהר מאריאלס. זה ג'אמפ אאוט אוף שילד, אבל לא, זה פשוט מאוד קונסיסטנט. אוקיי, נראה שמושי נשאר כאן רוב. אין לנו איזה החלפת דמויות או משהו. הופה! לא. אני רואה באמת, זה דבר שאני רואה הרבה בקהילה הישראלית, באמת שלאנשים מאוד מאוד קשה להגיב לסייד בי של פוקס. באמת מאוד קשה לעשות אדג'גארד למוב הזה. אלא אם כן יש לך איזה לונג לאסטינג היטבוקס. מה, כמה מינוס זה על שילד, אתה יודע? איזה מוב. אה? איזה מוב. סייד בי. סייד בי מאוד מינוס על שילד, אבל כשהוא הולך ללדג' בעצם מאוד מאוד קשה לתפוס אותו. ואם הוא הולך גם מין... הופה! זה מושי שנפגע. הייתי יותר זה הפאג. גם אני? בכללי... או, אתה רואה? אתה רואה? הוא עשה אפסמש מהפאניש? דאונטילט. בכללי גם מה שקורה עם פוקס
שעושים לו בעצם שהוא בעצם עושה סייד בי טיפה מעל הלג' אבל עדיין תופס אותה, אי אפשר לעשות לו טו פריים ובגלל זה כל כך קשה לתפוס את המוב הזה. הופה, דאון סמאש. או-או! איזה עומק. לא, פאג ידע את הזווית, הוא יודע מה לעשות. הוא עיכב שם עכשיו מהאנס. עכשיו, במצב הזה שמושי בכזה דיסאדוונטג' גדול, לפי איך שאני מכיר את מושי, הוא ינסה ללכת על איזה סייד בי, ופאג לדעתי יהיה מוכן לזה. פאג באמת שחקן מעולה, עם ריאקשן טיים מעולה. מזכיר שזה best of 5, 1-0 לפאג. נכון, זה 2-0. לא, 1-0. 2-0. זה 2-0? כן. אשכרה. אני לא עוקב, אני מתנצל צ'אט. ורוב שם מאבד עוד סטוק. סטוק אחרון. שני סטוקים אחרונים. אפר, אפר. אוי, אוי. האפר שהוא עושה זה 17%, אתה יודע את זה? כן. תחשוב שיש לך את האפר, תחשוב שיש לך את האפר של ארסן, רק בלי לאג ועושה קומבו לעצמו על פלטפורמה וזה 5 פעמים. אני לא יודע אם הוא כזה דומה לאפר של ארסן, אבל... תחשוב שזה האפר של ארסן, רק שתי היט. ובלי לאג. ועושה קומבו לעצמו ככה. אתה מבין ש... תחשוב על זה ככה. זה הרבה מאוד הבדלים. אני חושב... זה בסדר, אבל זה עושה את אותו הדבר. זה מזכיר... איזה אפר יש שהוא שתי היטס לשולקש? אבל שושון לא כזה טוב. כן, אני... אותו בתור לנדינג, אבל. הופה! וואי, איזה זווית מעולה. עוד הבקר. הוא כיוון את זה מעולה כדי לא להיפגע ממושי. פאג כזה טוב עם הריקאברי. וואי וואי, זהו, לא! ואתה מבין, וזה הפאניש, אפטיב. אחרי זה אנשים... אני לא מוכן לשמוע... אני חושב, אוקיי? זה hot take קצת. אבל אני חושב שהאפסמה של פוקס יותר טוב מהאפטיל של סנייק. אני די מסכים איתך. לאפטיל של סנייק יש היטבוקס מפגר, זה לא מחבר שזה כזה כאילו גדלי מוב. הופה. וואו. אוקיי, מושי חזר למשחק, זהו, איבן. איבן נראה לי. בוא נראה, עכשיו בוא נראה אם מושי יצליח לשמור על המומנטום שלו שהוא הולך ליפול אחרי זה. אני כבר רואה צ'וק מאוד נדיר באינפוטים של מושי. אני עדיין אחזור בעצמי שאני באמת חושב שהשחקנים בישראל כרגע נמצאים במצב שהם מאוד, כמו שאנחנו אומרים לקרוא לזה, רסטי. זה בעיקר בגלל האונליין, זה ולא, כמעט ולא נפגשים לשחק, בעייתי. אגב חברים, אני רק רוצה להזכיר, אני מתחיל לארגן מלא מלא אירועים בחנות של נינטנדו, של סמאש. מה אתה עושה? פאקינג, בזמן המשחק. חכה לסוף הסט. או, זה היה דרגדאם, אני לא יכול לעשות שם אפסמאש. כן, לא נראה לי שהוא קלט שהוא פגע את זה. כן, זה קשה לקלט. זה קשה להגיב את זה. הופה, בקר. רגע. בקר. ג'אב, אתה מבין מה אני אומר לך? זה היה עורד, זה היה עורד. אני חושב ש... אבל כל פעם הוא פספס את הפאניש האופטימלי. אפסמאש, הולך לקחת את זה. כל פעם מחדש אני חושב בסט הזה, מושי לא עשה פאניש אופטימלי בכלל על האפסמה של פוקס. זה היה שם ג'אב, היה שם אפטילט, היה שם דאונטילט, אבל לא היה שם אפסמה שאתה... או גראב. וזה עלה לו במשחק האחרון. זה עלה לו במשחק האחרון, אני רוצה לקחת את הדקה הזאת כדי לציין. זה תעדכן. אנחנו נעדכן שבעשירי לפברואר יש אירוע בחנות של נינטנדו, הקטע מומחה. מי שמנצח מקבל אמיבו, והפעם אנחנו מביאים את פאג לשחק. אז אני מאוד ממליץ לבוא. את פאג? כן. השחקן מספר אחת במדינת ישראל? במזרח התיכון. במזרח התיכון, דאם. הופה, דום בצ'אט.